שלום, והכירו את הרמוני IT, חברת בוטיק העוסקת במערכות Salesforce CRM ו-Priority ERP במתן דגש על פתרונות יצירתיים ומותאמים אישית לארגונכם. החברה הוקמה לפני כ10 שנים על ידי רויטל טווינה, בעלת תואר בהנדסת תעשייה וניהול ותואר שני במנהל עסקים. רויטל מנהלת מערכות ERP ו-CRM כבר למעלה מ-20 שנה ומתמחה בפרויקטי תוכנה גדולים. יחד עם רויטל, הצוות של הרמוני IT מכיל מיישמים מקצועיים ומתכנתים מנוסים בתחום ה-CRM וה-ERP, אשר נמצאים תמיד שם בשבילכם. אנחנו נעזור לכם באפיון, הקמה ופיתוח של מערכות מידע לארגון שלכם, בפיתוח ממשקים ובייעוץ לתהליכים עם Best Practice. באמצעות השירות שלנו תרוויחו ניהול לידים מאורגן, שיפור בתהליכי מחירות, ייעול תהליך רכש ושרשרת אספקה, וניהול כספים מקצועי. בין ההישגים שלנו בארגונים השונים, הקמת מערכת לשיבוץ עובדים ומתנדבים, ניהול בתצוגות יומנים ולוחות זמנים, ממשקים עם מערכות סליקה, אוטומציה וייעול של תהליכים וממשקים. והנה רק חלק מההמלצות שכתבו הלקוחות שלנו שנשארים איתנו לאורך השנים. ואם נשארתם עד כה, סימן שהבנתם שאנחנו הפתרון המתאים בשבילכם. צרו קשר דרך הלינק המצורף בסרטון לקבלת שיחת אפיון בחינם לארגון שלכם.